אוקיי, מה קורה חברים? אנחנו במשחק הראשון של הפודראפט שהעליתי כבר את המשחק, את הבנייה, ועכשיו אנחנו עושים את המשחק הראשון. יש לו קבוצה ממש טובה: לוקאקו, בנטקה, רוני, וולקוט, פוגבה אינפורם 90 רייטינג, אוזיל כחול 90 רייטינג, מחרז, בראבו אינפורם, והבלמים שלו לא כל כך טובים. וכן, ובואו ניכנס למשחק. צילמתי סרטון של Call of Duty שעוד מעט אני אעלה אותו. היה ממש טוב Call of Duty, ואני בטוח שתהנו מזה. כן, אנחנו יוצאים עכשיו למתפרצת עם רונלדו. בום, נתתי דאבל, כאילו שאתה לוחץ דאבל על הביתה וזה נותן שטוח, וזה כמעט בטוח זה יהיה גול, כל מצב כזה. כדור מצוין לניימר. ניימר קצת עושה סקילים, הרמה או בקורה, נגיחה מצוינת של בייל. חטיפה מעולה של ניימר. בול באותו זמן באתי לבעוט והוא חטף את הכדור. אז כמו שאמרתי, אני צילמתי פרק של Call of Duty, ותכתבו לי בתגובות איזה עוד דברים אתם רוצים. יש לי GTA, פרוזה, כל דבר כאילו. עצירה מעולה של השוער. חטיפה מעולה של יאיה טורה. מוסר לניימר. הרמה, ואין אף אחד שינגח את זה. עכשיו הוא יוצא למתפרצת. חל, מוציא כדור מעולה. יאיה טורה מוסר לרונלדו, ורונלדו. עוד פעם לחצתי דאבל על ביתה, וזה 100% שזה יהיה גול. וכבר 2-0. היה פה, עשיתי קלישה ממש מיותרת, יצאתי ממש מטומטם, כי מ-2-0 אני חשבתי כאילו אני על בטוח עומד לנצח את זה, סתם זה, אבל עדפתי את הפנדל. גם קיבלתי כרטיס אדום וזה ממש עשה לי בעיות בהגנה. כי עכשיו קוקה עם כדור לרונלדו, ניימר. ניסיתי לעשות עליו סקיל, לא כל כך הלך. פה חטיפה מצוינת של רונלדו לבייל, עד שהוא בועט, אבל בסוף הוא בעט והכניס את זה בבולה לפינה. גול מאוד טוב. הרמה, השוער שלו מאגרף את זה. קוקה, אני עושה קצת דריבל עם קוקה ברחבה, ואז טורן בא ונותן בעיטה. אוקיי, אז יורדים למחצית. יש לי יותר בעיטות עליו, כאילו בעצם כל הבעיטות שלי, יש לי 4 למסגרת, כולם נכנסו פנימה. די פוקס בשבילי, אבל הוא נתן שליחה מצוינת עם לוקאקו לבנטקה, ובנטקה נתן פשוט טיל מהאוויר לפינה רחוקה. גול מאוד מאוד יפה.
מפתיע. אז הוא פה בהתקפה טובה, מוסר לבנטק. מה? פוגבה, נכון, יש לי את פוגבה אינפורם. גול מאוד טוב נתן לי. מסר פס רוחב לרוני עם פוגבה. בעצם עכשיו אני התחלתי לשחק ממש גרוע. אז הכנסתי כאילו בלם. כי ראיתי זה מסוכן והוא יכול לחזור למשחק. אז להיות התקפה. עושה עליי פה תרגילים עם מאחז. הרמה. ונתן עם פוגבה. גול מאוד טוב. יוצאים פה להתקפה, היה טורה, נותן כדור טוב לרונלדו. רונלדו קצת עושה דריבל. ובעיטה טיל לפינה הרחוקה. ולשוער אין שום סיכוי. מפה אני כמעט בטוח שהוא לא יחזור כבר. 5-3 לי. המשחק השני, זה עשה לי, לא יודע מה זה עשה לי, זה לא הקליט לי. אז, אבל הפסדתי במשחק השני, וגם החבילות היו ממש גרועות, אז כאילו לא היה איזה משהו מיוחד. אבל אני אעשה עוד פוד דראפט ונעשה את זה כאילו, אני אנסה שזה יהיה בסדר. ואתם תראו את כל הדראפט וגם את הפקים. יוצאים עכשיו להתקפה האחרונה. לוקחים את זה לאיה טורה בגליץ' טוב. ואז הוא עשה 5-4.